במרכזה של התוכנית. ביקור הזדהות בכפר אל הרקיב וחששם של הבדואים מפני נטיות ט"ו בשבט של הקק"ל. הקק"ל יער את כל השטחים שלנו שאנחנו חיים בזה, עקר את העצים שלנו, הרס את הבתים שלנו. מרק לוינסקי, יוזמה של אזרחים לחלוקת מרק ואוכל חם בלילות הקרים. זה חורף קר והם רעבים, ואני מביאה סיר מרק, זה לא כזה קשה, ואני חושבת שעוד אנשים צריכים להגיע. הכתבה המרכזית, עוד פינוי מדירת עמידר, עוד קורבן למחדל הדיור הציבורי. לא ייתכן שאנחנו נחיה מ-2,000 שקל ונזכור דירה ב-4,000 שקל. לא ייתכן כזה דבר. אורי אבנרי וחגית אופרן, הזוכים בפרס על שם ישעיהו ליבוביץ'. ולסיום, קול קורא להמלצות עבור מדליקי משואות בטקס האלטרנטיבי של תנועת יש גבול. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. ט"ו בשבט הגיע, חג לילנות, אבל יש כאלו שעבורם נטיית עצים אינה חג, אלא נישול מאדמתם. ביום שבת התכנסו בתוך אוהל שהגן מפני הגשם מעל 50 משאב האיש שבאו לביקור הזדהות בכפר הבדואי אל הרקיב שבנגב. תושבי הכפר שנהרס על ידי השלטונות מעל 30 פעמים הביעו חשש כי הקרן הקיימת לישראל תאיץ את נטיית העצים במהלך ט"ו בשבט, עצים שניטעים כאמצעי לגזילת אדמות התושבים. ט"ו בשבט בשמיני לפברואר, אנחנו חוששים מאוד שיהיה פה יום שחור. הקק"ל הוא לא ישאיר לנו מה לאכול. יער את כל השטחים שלנו שאנחנו חיים בזה, עקר את העצים שלנו, הרס את הבתים שלנו. עזיז, תושב הכפר, תיאר את החיים באל-הרקיב לפני תקופת ההריסות. הכפר היה מונה 573 נפשות. רבותיי, לא היה לנו מובטל אחד בכל הכפר. למשל, אני והמשפחה שלי היינו מוכרים ביצים שבועית בין 600 ל-700 שקל. הייתה לנו 4,500 עצי זית, שב-2009 ממוצע כל עץ נתן 2 ליטר שמן זית. אם היינו יהודים, היינו נותנים לנו צל"שים, שאנחנו מפריחים את הנגב. לאחרונה אושרה בממשלה תוכנית פראוור, אשר תביא לנישול עשרות אלפי בדואים מאדמתם. אם התוכנית תעבור ואם היא תיושם, אני אומרת לכם, לא יהודים ולא ערבים יוכלו לחיות בנגב. אין מצב כזה. זאת אומרת, התוכנית הזאת חרחי ריב ומדון. מה שהתכנון של פראוור בסופו של דבר הוא לנקות את הנגב מהבדואים, ואז באותו יום שהחליטו להרוס מעל 20 כפרים בדואים ולהעביר מעל 40 אלף אנשים, החליטו לעשות את זה, רק נשאר לבצע. באותו יום הוחלט להקים כ-11 יישובים יהודים במקום היישובים שהולכים למחוק אותם. ביום ראשון הפגינו יהודים וערבים מול בית קק"ל בירושלים בדרישה להפסיק את ייעור הנגב. כל שקל הקק"ל זה שקל הנישול! כל שקל הקק"ל זה שקל הנישול! יש לקרן הקיימת שיקול דעת, ומה שהיא עושה היא לא עושה לפי פקודות הממשלה, אלא בתיאום גדול עם הממשלה, והיא יכולה גם להפסיק. וזאת המטרה שלנו, שהיא תעצור לגמרי את כל פעולות הייעור בנגב, שבעזרתן היא משתמשת, בעזרתן היא מנשלת את הבדואים, ויכולה לאפשר לממשלה לטעון שהיא לא אחראית לשום דבר. הקק"ל עקרו מעל 10,000 עצים באל-עראקיב. עקרו עצי זית, עקרו עצי חרובים, הם עקרו עצי תאנים, הם עקרו עצים שאפשר לאכול מהם, עצים של מאות שנים ולעשרות שנים, בגלל שהם עצים ערבים, בגלל שהם העצים שלנו. כנראה שט"ו בשבט הוא חג לאילנות של היהודים. עצומה בינלאומית המתנגדת לנישול הבדואים אדמותיהם פתוחה לחתימות באתר care2. כל מה שנשאר זה לחתום ולהפיץ. בעת שהממשלה והרשויות מזניחות את מבקשי המקלט, יש אנשים שלוקחים יוזמה ומנסים להקל במעט על מצבם. מרק לוינסקי הינה יוזמה של תושבים היוצאים לגן לוינסקי בתל אביב עם מרק ביתי חם, שמיכות ושקי שינה כדי להשביע ולחמם מעט את חסרי קורת הגג. אנשים רעבים, אז באופן טבעי נותנים להם לאכול. המדינה לא דואגת, המדינה לא יוצרת שום מדיניות. זה לא, בטח שלא התפקיד של האזרחים להכיל פליטים. זה מין מצב של מחדל שהתוצאה שלו היא פה.
זה הסיר של המרק שלי. זה הסיר הכי גדול שקניתי בחיים. קניתי אותו היום בצהריים, כי עברתי פה במקרה אחרי העבודה וראיתי תור, מה זה ארוך של אנשים? תור שאין כאלה תורים בארץ. תור, אנשים עומדים אחד אחרי השני בשקט מופתי. חשבתי שיש פה אנשים רעבים, וחשבתי להביא אוכל, חשבתי שיבואו 20-30 איש, ושזה הצורך, אבל כשראיתי את הכמות של האנשים שפשוט רוצים פרוסת לחם ואוכל הכי פשוט, אז קניתי לי סיר חדש. זה מה שיצא לי מהיום הזה. זה חורף קר ויש פה ריכוז של אנשים, והם רעבים, ואני מביאה סיר מרק, מה... זה לא כזה קשה, ואני חושבת שעוד אנשים צריכים להגיע. מחמם את הלב. ניתן להגיע בצורה עצמאית לגן לוינסקי ולהעביר מרק, פסטה ושאר תבשילים חמים. פרטים ניתן למצוא בעמוד הפייסבוק מרק לוינסקי או במייל soupforlevinsky@gmail.com. בעשורים האחרונים פועלת המדינה לצמצום מנגנון הדיור הציבורי. לא מעט ישראלים מרגישים באופן ישיר את השלכות המדיניות הממשלתית על חייהם. הכתבה הבאה מציגה את סיפורה של רחל, אם חד-הורית שבגיל 46 פונתה מדירת עמידר שביבנה. למי אכפת? קיבלו צו לפנות את הבית. כך נראית דירתה של רחל לוי מיבנה רגע לאחר שפונתה ממנה. בלוקים מוטמים את החלונות, שומר שמונע את הכניסה ושכנים המומים מבחוץ. קחו את הראש שלכם לבית שלכם! לטענת המפנה, חברת עמידר, הכל חוקי ועל פי הנהלים. על פי צו בית משפט, לא על פי החלטה של איזה פקיד במשרד עמידר שהחליט לפנות אותה. האישה לא זכאית לדירה. זה לא אנחנו קובעים את הקריטריונים ולא אנחנו קובעים את הזכאות. משרד השיכון קובע אותם. עקרו אותי מהבית, עקרו אותי מהשורשים, אספו את כל החפצים שלי, את הזיכרונות שלי. אני פה משנת 67, אני גדלתי פה. מה שיש לי פה זה כל החיים שלי. אני אומרת שבן אדם, הבית בעצם זה לא רק קורה, זה משהו שאתה מפתח בו זהות, מפתח אישיות. שורשים, חיים, זיכרונות, אמי נפטרה פה. אני לא מכירה משהו אחר חוץ מהבית הזה. רחל התגוררה עם אמא, אשר שכרה את הדירה מהעמידר במסגרת זכאותה לדיור ציבורי. כשהאם נפטרה, קיוותה רחל להישאר בבית על תקן דייר מוגן ממשיך. אך משרד השיכון קבע שהיא אינה עומדת בקריטריונים, מכיוון שיש לה בעלות חלקית על דירה אחרת. על פי עורכת הדין יהודית אילני מהוועדה העממית להגנה על הזכות לדיור, הדירה האחרת נרשמה על שם רחל מסיבה טכנית בלבד, והיא אינה ברת מימוש. זה נרשם על שמה אח ובלבד, כדי שהיא יכולה לשמור בתור אפוטרופסית של הילדים הקטינים שלה באותם שנים, על הזכויות שלהם בבית הזה. גם רחל לא הייתה יכולה באותם שנים לגור בבית הזה, למכור אותו, לעשות בו משהו, להזכיר אותו, כי אין לה שום זכויות. זה זכויות של הילדים שלה, על הירושה של סבא שלהם. המאבק המשפטי בין סוללת עורכי הדין של עמידר לעורך הדין מטעם הלשכה לסיוע משפטי שעזר לרחל, הסתיים בכך שבית המשפט קיבל את טענת עמידר ואישר את צו הפינוי כבר בשנת 2008. ניסיון הפינוי הקודם ב-2008 נכשל, ובמשך כמעט 4 שנים הצליחה רחל לעכב את מימוש הצו בעזרת פעילים חברתיים ולחץ ציבורי על עמידר. כאמור, בשבוע שעבר הפתיעו השוטרים את רחל מוקדם בבוקר, ותוך דקות ספורות פינו אותה ואת חפציה מהבניין. אני מבין את הסיפור האנושי וכל זה, אבל יש קריטריונים. יש קריטריונים. יש אנשים עם משפחות מרובות ילדים, נכים, חולים, שיש להם תעודת זכאות, שמשרד השיכון קובע את הקריטריונים לזכאות האלה. מה תגידי על מישהו שממתין ברשימת המתנה ביבנה, עם אם חד-הורית, עם 6 ילדים? ויש מקרים כאלה. 24 שעות אחרי שרחל פונתה, הגיעו לדירה נציגי עמידר עם זוג אזרחים שנמצאים ברשימת המתנה לדירת עמידר, כדי לבחון האם הדירה יכולה להתאים להם. דרך אגב, הביאו כבר זוג מסכנים אתיופים. הם רוצים ליצור מלחמה. הביאו אותם, מה הם מאיימים עליה? כאילו אם לא תקבלי את הבית, לא ניתן לך בית. אין כזאת שיטה להוציא ולהכלס אחר. אתם תבנו דירות, תעשו את מה שאתם צריכים, שהמדינה תעשה את מה שהיא צריכה. רשימת ההמתנה אותה הזכיר דובר עמידר, היא תוצאה ישירה של הפסקת הבנייה לדיור ציבורי מאז שנות ה-90. בגלל שהפסיקו לבנות, כאשר במקביל האוכלוסייה גדלה והלכה, נוצר מחסור מחריד בדיור ציבורי, מחסור נוראי. זה יוצר מצב שעשרות אלפי משפחות ממתינות בתור לקבלת דירה. מדובר פה במדיניות מוגדרת, ניאו-ליברלית, מזעזעת, חוסר אחריות חברתית, שבעיניי זה פשע כלפי האנשים.
אני תמיד אומרת, וואלה, כלכלן אחד, שיבוא יעשה לי איזה... לא יודעת, תתן לי איזו שיטה שאני אוכל לשרוד. אני בקושי שורדת ממלא. אז מה מדינת ישראל אומרת לי? אוקיי, כפרה, את לא שורדת? בואי נגמור אותך לגמרי, שלא תרימי את הראש יותר. אני לא זקוקה לרחמים. אני לא זקוקה לרחמים. אני צריכה היגיון, שפיות, איזושהי שפיות חברתית, שתסתכל לנו בעיניים ותגיד, ריבונו של עולם, שצריך למצוא לאנשים האלה פתרון. לא ייתכן שאנחנו נחיה מ-2,000 שקל ונזכור דירה ב-4,000 שקל. לא ייתכן כזה דבר. יום לאחר הפינוי, הוצא נגד רחל צו הרחקה של 300 מטרים מביתה למשך 15 יום, כי לטענת המשטרה היא הפריעה לנציגי עמידר להציג את הדירה לדיירים חדשים. מאז הפינוי, רחל לנה אצל קרובת משפחתה. הפעילים החברתיים שלצידה יצרו קשר עם פוליטיקאים ועם עיריית יבנה כדי לנסות להחזיר את רחל לדירתה. נציגי עמידר לעומת זאת ממשיכים להציע את הדירה לדיירים חדשים. פרס ליבוביץ' מוענק על ידי תנועת יש גבול בכל שנה לפעילות ופעילים שמקדמים שינוי חברתי בדרכו ומורשתו של פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. בשנה שעברה הוענק הפרס לשולמית אלוני ולשרה בנינגה. השבוע, בטקס חגיגי, הוענק הפרס לאורי אבנרי ולחגית אופרן, שהיא גם נכדתו של ליבוביץ'. זכיתי שבאמצעות העבודה שלי בשלום עכשיו אני יכולה להשפיע. ואל מול העוולות והעיוולת שאני פוגשת כל יום, אני יכולה לעשות משהו. ונדמה לי שהמאבק שלנו היום הוא בעיקר מול האדישות ומול הייאוש של בציבור בישראל, שלא רוצה לשמוע מה שקורה בשטחים, שלא מאמין שאפשר לשנות. תמיד האמנתי, אם תקום מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, הפצעים בין שני העמים יגלינו מהר מאוד, והמשותף שיש לשני עמים אלה, יש הרבה מאוד מן המשותף, יתגברו תוך זמן מעט מאוד לדעתי, לכדי שלום אמיתי שלא יהיה רק שלום שנייה. ולפני סיום, הנה עוד דרך להוקיר פעילות ופעילים חברתיים. בטקס הדלקת משואות שהתקיים באפריל השנה, במקביל וכאלטרנטיבה לטקס הממלכתי, פעילים ופעילות לשינוי חברתי ולסיום הסכסוך ידליקו משואות. כל שעליכם לעשות הוא להעביר המלצות למדליקי משואה בטקס, לכתוב את המייל המופיעה על המסך. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה.